היי, hey, בוקר טוב, בוקר אור, השמש זורחת, אז שיהיה לנו באמת שבוע טוב ושמח. אני מאוד שמחה להיות פה שוב איתכם, ואני מקווה שאתם שמחים להיות איתי ולשמוע את הסיפור האמיתי. אנשים שואלים אותי הרבה פעמים, למה אני כל כך מעורבת? למה כל כך אכפת לי מפוליטיקה? וכשאני חושבת על זה, בהחלט ייתכן שיש לזה איזשהו פן אישי, חוויה אישית, שכתוצאה ממנה אני בעצמי עברתי קשיים מיותרים, כשמישהו התנהג כלפיי ברמאות, מנע ממני אינפורמציה, בעצם כדי להוביל אותי לקבל החלטה בהתאם למה שהוא רוצה, ולא בהתאם למה שאני אולי הייתי בוחרת, אם הייתי יודעת את הפרטים. ידע הוא לדעתי כוח. אני מאמינה שמה שקורה היום בארצות הברית, מאוד חשוב להוויה של מדינת ישראל, ולדעתי היום, תחת הממשל של טראמפ, ישראל נמצאת באחת מנקודות הזמן, ויש לה הזדמנות להגיע להסכמות חדשות, לסטטוס קוו חדש, שיאפשר לה לבסס את קיומה עוד יותר, ובמיוחד את ביטחונה. תראו רק את ההזדמנויות ואת ההתרחשויות שקורות לאחרונה, ממש חסרות התקדים באזורנו, תחת כמה חודשים בודדים שטראמפ נמצא בשלטון. אני יודעת שאנחנו לא תמימים בנושא התקשורת והאג'נדה בישראל, וכמובן שאנחנו יודעים שהיום התקשורת לא מדווחת לנו את התמונה המלאה, אלא למעשה בוחרת מה לסקר ומה לא. אבל האירוע של בחירת טראמפ הביא את המדיה, בפרט בארצות הברית, אני מקווה שזה עדיין לא הגיע לארץ, ומקווה שגם לא יגיע לארץ, פשוט לשפל חסר תקדים. אם אתם זוכרים בזמנו שמישל אובמה יצא בסיסמה שתפסה, עשתה פה רעש, שאמרה, when they go low, we go high, אז זה בעצם קורה בדיוק ההפך. הרפובליקאים בעצם היום עולים יותר גבוה, והדמוקרטים יורדים מאוד נמוך בביטויים שלהם, בסגנון, בהטפה, בהכחכה, בשטיפת המוח, בשיתוף הפעולה בין המפלגה הדמוקרטית לתקשורת, למיינסטרים, וזה ממש ממש קשה לראות את זה ולצפות בזה, במיוחד שזה פשוט 24 שעות ביממה, הם פשוט נתפסים על נושא ולא יורדים ממנו, לא מעניין אותם שום דבר אחר, למרות שיש נושאים שהם ראויים לדיון. אני מקווה, כמו שאני אומרת, שהדברים האלה לא יגיעו לארצות הברית ולישראל מארצות הברית, כמו שאר הדברים, בדרך כלל טובים שאנחנו בארץ מושפעים מארצות הברית. אחרי התקשורת, באמת גם אנשי הציבור וידוענים, בדרך כלל סוג ב', מנסים דרך הצהרות פוליטיות היום בעצם לזכות לעדנה תקשורתית, שכן מובטחות להם 15 דקות התהילה, אם באמת הם ייצאו באיזושהי הצהרה בומבסטית, באיזה משהו באמת מזעזע, אם יטיפו למשהו שהוא נגד טראמפ, התקשורת תיתן להם את החשיפה, תיתן להם את הזמן בכותרות ברגע שהם ייצאו עם דבר כזה. ומה שקורה זה בעצם שהם קוטלים כל מי שחושב אחרת מהם, מכריחים אותו. השמאל והליברלים הופכים להיות אלימים מיום ליום וחסרי סובלנות, בניגוד הטייטל שהם בעצמם מנחסים לעצמם, ליברלים, דמוקרטים, שוויון זכויות, זכויות אדם וכו'. בימים האחרונים, ההשתלטות התודעתית הזאת, שהיא נמשכת כבר משהו כמו 10 חודשים, פשוט מרגע למעשה שטראמפ נכנס למשרד, גרמה בזמן האחרון, בימים האחרונים, היא פשוט באמת גרמה למקרי אלימות קשים, גם פיזית וגם מילולית. אני אתן לכם דוגמה, דמיינו לעצמכם, נניח, את יהודה לוי, השחקן, יוצא לקדם איזשהו סרט באירופה, הוא עומד באיזשהו אחד מהאירועים היחצניים, ושואל את הקהל תוך כדי נאום יחצנות של הסרט. דרך אגב, במקרה שלנו, ג'וני דאפ עם דיסני, עם דיסני, שזה סדרה שבעצם מקדמת סרטים לילדים, לא אפילו, אין לה שום אג'נדה כאילו פוליטית. תארו לעצמכם שיהודה לוי עומד באירוע כזה ושואל את הקהל, מתי פעם אחרונה התנקש שחקן בראש ממשלה? הוא למעשה אומר לקהל שהוא מוציג מולו, שואל אותו, מתי לדעתכם שחקן התנקש בראש ממשלה, בנשיא, שהגיע הזמן שלו לעשות את זה?
ולא רק זה, אלא בקהל נשמעים מחיאות כפיים. אנשים צוהלים, הוא מציע להתנקש בטראמפ, ואנשים שמחים, צוהלים. אלה דברים שבחיים לא היו עוברים פעם על סדר היום, התקשורת לגמרי לגמרי מתנערת ומעלימה את זה, לא, אין דיון על זה בכלל. או תארו לעצמכם שחברי כנסת, נגיד שחברי כנסת, יש משחק שנערך למטרות צדקה בין המחנה הציוני לליכוד, הם נפגשים באיזשהו מגרש כדורגל לאימון אחרון לפני המשחק, פתאום מגיע מאיזשהו, מהקהל מישהו, מגיע לאחד המאמנים, שואל אותו, איזה מדים זה הליכוד ואיזה מדים זה המחנה הציוני? עונים לו שהליכוד לובש את המדים הכחולים, והבן אדם פשוט מתחיל לראות על כל אלו שלובשים את המדים הכחולים, על כל חברי הליכוד. זה דבר שקרה כאן לפני כשבוע-שבועיים, פשוט איזה אדם ממחנה סנדרס, ליברל קיצוני, שהתבטא בחופשיות ברשתות החברתיות, לא הסתיר את האג'נדה שלו ואת האלימות המילולית שלו, פשוט הגיע למגרש הכדורגל, איפה שהם התאמנו, והתחיל לראות לכל עבר בחברי הקונגרס הרפובליקאים, שאחד מהם נפצע קשה והיה בסכנת חיים כמה ימים, אחרים נפצעו, שוחררו רק לאחרונה, זה דברים פשוט שקשה להאמין שקורים בארצות הברית, אבל הם באמת תוצאה של שטיפת מוח, וכמה שאולי פעם היה נראה לנו שהרפובליקאים הקיצוניים, אלה ששוחרי זכויות הנשק בארצות הברית, הם הקיצוניים, הם האלימים, אבל היום זה פשוט, התמונה התהפכה, וזה ממש ההפך ממה ש... לימדו אותנו לחשוב, הליברלים, האולטרה קיצוניים, השמאל, האולטרה קיצוני, הם הפכו להיות האנשים האלימים פה, וכמו שדיברנו פעם שעברה, אם זה באוניברסיטאות, אם זה בהפגנות, אם זה במדליקים אש, מנקצים חלונות ראווה, מתנהגים באלימות כלפי מפגינים שבאים מהצד השני, זה פשוט קטע בלתי יאומן, ותחת עם של אובמה הם זכו לעדנה, והם פרחו וגדלו והתרבו. היום הם נמצאים תחת איזושהי הבנה שזה לא הולך להמשיך ככה. שהולכים לשים להם גבולות ולהקשיח את החוקים נגד ההתנהגות הזאת. המדיה למעשה הביאה את המדינה, את ארצות הברית, למצב של רתיחה. אני מאוד מקווה שזה באמת לא יגיע לישראל. אחרי החבירה של אובמה לאיראן ולאחים המוסלמים, חייבים לראות בישראל את התמונה החדשה שמתפתחת במזרח התיכון. שיתוף הפעולה בין המדינות הסוניות המתונות לישראל, זה עניין שהוא בר השגה היום. אולי אפילו התקדמות עם הפלסטינים, מיגור הטרור. אין בכלל ספק שטראמפ מגיע עם עמדה חדשה לגמרי כלפי הפלסטינים, כלפי הטרור, כלפי תשלום לפלסטינאים, לרוצחים למעשה, לטרוריסטים. ואנחנו רואים את מה שקורה בערב הסעודית, בשיתוף מצרים ומדינות מתונות נוספות, מול קטר, שהם באים ומציבים להם עובדות ודרישות חד וחלק. אם אתם ממשיכים לממן את החמאס, אם אתם ממשיכים לממן ארגוני טרור מתוככם, אנחנו פשוט מחרימים אתכם. איפה היה בהיסטוריה דבר כזה? זה דבר ללא תקדים, ואנחנו לא יכולים שלא לתת את הקרדיט לטראמפ בנושא הזה, אבל למה שהתקשורת תספר על זה, למה שהתקשורת תדווח על זה ותחמיא לו, ובאמת תציג אותו כפורץ דרך, כמו שהציגו בזמנו את רבין, ערפאת ופרס, פה ממש מתרחשת היסטוריה לנגד עינינו, אבל התקשורת לא תיתן לזה במה. אני יוצאת כנגד אג'נדה של התקשורת, שתפקידה המקורי להביא לנו את האמת, את שני הצדדים, ולתת לנו בעצם להחליט לבד מה נכון ומה לא נכון. אם אתם תבדקו את כללי האתיקה העיתונאית, כללי האתיקה העיתונאית מדברים על זה שהכתבים, מי שזוכה לתעודת עיתונאי,
צריך להביא את האמת, צריך להביא את התמונה המלאה של ההתרחשות שהוא מסקר. אבל היום זה ההפך מלסקר את האמת ולסקר את שני הצדדים. אתם יכולים לראות בשקופיות לצד במסך, איך זה למעשה עובד היום. פשוט שטיפות מוח, פאנלים שלמים בטלוויזיה, בתוכניות פוליטיות, ששמונה אנשים שיושבים נגד טראמפ, ואיזשהו מישהו בטלפון שמביאים לצדד בו. הכל מאוד מאוד מוטה ומאוד מאוד מגמתי. אז כמו שאמרתי, לפי דעתי, התקשורת המסורתית, כמו שאנחנו חשבנו שאנחנו מכירים, למעשה מתה היום. היא כבר לא קיימת, לא קיימת לדעתי יותר תקשורת הוגנת ומאוזנת. הכל מונחה אג'נדה. כל כללי האתיקה העיתונאית הופרו בזה אחר זה, ורבים מהעיתונאים וכתבים שאם היה איזשהו מנגנון של פיקוח, לפי דעתי כבר מזמן היו מאבדים את הרישיון, את הרישיון העיתון, את רישיון העיתונאי שלהם. אין שום פיקוח על הדיווחים שלהם. אנחנו רואים חדשות לבקרים שהם מדווחים, אני לא רוצה להגיד שקר, אבל מדווחים חצאי אמיתות, מדווחים רק דברים שהם רוצים לדווח עליהם, ואף אחד לא בא איתם חשבון. פשוט עושים מה שהם רוצים ושוטפים לנו את המוח עם האג'נדה שלהם. הנה אתם יכולים לראות כרגע על המסך, וזה לא קורה פעם אחת, זה קורה היום, כל יום שאיזשהו גוף תקשורתי צריך להוציא הודעה על זה שהוא הביא כתבה לא נכונה, כתבה שאין לה אחיזה במציאות, תמיד הם מגיעים עם איזה שהם גורמים אנונימיים, שלא יודעים מי הם, כי הם פשוט ככה דוחפים אג'נדה, מה אכפת להם להגיד איזשהו מקור אנונימי, אף אחד לא בודק אותם, אף אחד לא מבקר אותם, אז הם ככה דוחפים את מה שהם רוצים להגיד, תחת מסווה של איזשהו מישהו אנונימי. יותר גרוע מזה שהם מדווחים לנו את מה שהם רוצים, והרבה פעמים לא את האמת, הם גם מכחיכים את אלו שמתנגדים להם, או את אלה שמעיזים לחשוב משהו שהם לא מאמינים בו. והכתבים והעורכים והשדרנים פשוט הופכים את הצד השני לנלעג. וזה אחד הדברים הכי מכוערים שהם עושים, כי הם הרי אמורים לצאת ויוצאים כנגד בריונות, כנגד בולינג, כנגד התעללות במיעוטים, פגיעה בזכויות אדם וכולי, אבל הנה בעצמם מה שהם עושים, אם יצא לכם לראות את תוכניות ה-Late Night היום, שאמורות להיות תוכניות מצחיקות, היום הם פשוט הפכו להיות תוכניות מרושעות, עם העלבות מחרידות כלפי כל מי שנמצא במחנה של טראמפ, וכשאתה נמצא היום ברחוב, אתה פשוט מפחד להגיד שאתה תומך בטראמפ, או מסכים איתו, או חושב כמו, כי אתה יוצא כאילו שאתה לא נורמלי. וזה מאוד מזכיר דרך אגב את הימים שביבי נבחר בהם בפעם הראשונה, שזה היה פשוט הרבה אנשים שתמכו בביבי בזמנו, אמרו שהם פחדו להגיד את האמת. ודרך אגב, זו גם אחת הסיבות שהסקרים תמיד משקרים, כי כשהסוקרים מתקשרים, האנשים פשוט לא רוצים להגיד את האמת, במיוחד הם נמצאים במשרד או באיזשהו מקום ליד אנשים אחרים, הם בחיים לא יגידו, כן, אני מאמין בטראמפ, כן, אני תומך בטראמפ, כי הם מרגישים מבוכה ופוחדים לדבר את האמת. וזה, ואין דבר יותר, אין רדיפה יותר גרועה בדמוקרטיה מלעשות דבר כזה לאזרח, להשתיק אותו, להפחיד אותו, מלחשוב ולהאמין באמת שלו. דבר נוסף שהוא כתוצאה מהשטיפת מוח הזאת והאג'נדה הזאת שהם שוטפים לנו את המוח, הוא שהם מנסים למעשה לחתור תחת העקרונות הדמוקרטיים. זאת אומרת שהיום, וזה למעשה דבר לדעתי חסר תקדים, שהם יוצאים כנגד נשיא נבחר, כנגד מישהו שהרוב בחר בו, ועכשיו שהם מבינים שאין מה לעשות, הם הפסידו את הבחירות והוא נבחר, הם מנסים לגרום להדחה שלו. כל הסיפורים המומצאים האלה שלהם, וכל
הדיווחים האלה, השוטפים, מהבוקר עד הלילה נגדו, כמו שהזכרתי בתוכנית הקודמת, האוניברסיטת הרווארד מצאה ש-90% מהשידורים של התקשורת היום הם שליליים נגד טראמפ, 90%. הם למעשה מנסים לגרום בכל דרך להדחה של טראמפ, למצוא משהו נגדו, כדי שיביא להדחה שלו בדרך פשוט לא דמוקרטית. הם לא יכולים לקבל את החלטת הבוחר שבחר בו ומנסים להפיל אותו. מה שעצוב זה שאנשים, לא לכל אחד יש את הזמן באמת לעקוב אחרי החדשות, לעקוב אחרי מה שקורה, ואנשים, אתם יודעים, נכנסים לטלוויזיה או תופסים עיתון, קוראים את הכותרות, שומעים כמה דקות, ואז הם למעשה מדקלמים את מה שהם שמעו בכמה דקות שהם נחשפו לתקשורת, וזה למעשה דבר שהוא לדעתי מאוד מסוכן, מכיוון שכשהאמת לא נמצאת בחוץ, לא יוצאת לאור, אז גם אנשים אחר כך לא יודעים לקבל את ההחלטה הנכונה, ולא יודעים, ואין להם למעשה מול העיניים את הנתונים שיעזרו להם, לדעת מה נכון להם ומה לא, ויש באמת הרבה נושאים שהם ראויים לדיון תחת השלטון של טראמפ, אבל הם לא באים לדיון, אף אחד לא מדבר עליהם, כי אף אחד לא מביא אותם לסדר היום, הם כל היום עסוקים באיך להפיל אותו, דרך הסיפור הרוסי. אני חושבת היום שלמעשה כל התחום התקשורתי, החדשותי, יעבור לידי האזרחים, דרך הרשתות החברתיות. אני עדה לזה היום שכשאני רוצה לדעת משהו, אני למעשה נכנסת לטוויטר או לפייסבוק, ואני רואה מה אנשים כותבים, מה אנשים אחרים כותבים, מצדדים אחרים, משני צדדי הפוליטיקה, ודרך זה אני מקבלת תמונה יותר מלאה ממה שאני רואה אם אני מקשיבה לחדשות. אז אני באמת מאמינה שזה העתיד, ואני מנסה כאן לתרום את תרומתי הצנועה ולתת לכם באמת את הצד השני שאני בטוחה שלא מספרים עליו בארץ. טראמפ, דבר מאוד מעניין שהממשל שלו הוא לדעתי הממשל הראשון שמזהה את הבעיה בתקשורת ומזהה את המגמתיות, והוא לדעתי הממשל הראשון שהחליט לצאת נגד זה, ולמעשה הוא היום מנהל מלחמה פסיכולוגית. מי שחי כאן היום וחי את החדשות פשוט רואה את הלוחמה הפסיכולוגית שהממשל מנהל נגד העיתונאים. הוא למשל לא נותן יותר לכתבים של ה-CNN ו-NBC וכל מה שנקרא המיינסטרים לשבת בכיסאות הראשונים כשיש מסיבות עיתונאים וכולי. הם בדרך כלל היו תופסים את הכיסאות הראשונים, נותנים להם את כבוד לשאול את השאלות הראשונות, תמיד חוזרים אליהם לפולו-אפ. הם לא מקבלים את זה היום, היום הם בוחרים בעיתונאים מרשתות אחרות, מקבוצות מהצד השני של הפוליטי, נותנים להם במה, והכתבים של CNN פשוט go ballistic על זה, מה שנקרא, הם פשוט מאבדים את הצפון. עוד יותר מזה, טראמפ היום לא מאפשר בימים האחרונים תדרוכים עיתונאים מול מצלמה, תדרוכים שהפכו פה להיות להיט תקשורתי, פשוט אנשים היו בשעה 1:30 פותחים את המסכים כדי לראות, כי זה ממש היה הצגה הכי טובה בעיר, לראות את הדובר שלו, שון ספייסר, מול הכתבים והמלחמה ביניהם, זה פשוט היה כמו תוכנית ריאליטי. אז מה היה קורה? הכתבים, התקשורת לא הייתה מדווחת אחרי התדרוך הזה על העניינים האמיתיים. מה הם היו עושים? הם היו הופכים אותו לבדיחה, אם אתם בטח ראיתם את החיקוי שלו בסאטרדי נייט לייף, שהיה מאוד מצחיק, אבל מה שקרה זה שפשוט הפסיקו לדבר על הנושאים האמיתיים, הפסיקו לסקר את הדברים החיוביים שהוא עושה, וגם את הדברים השנויים במחלוקת, וזה פשוט הפך להיות תוכנית ריאליטי של שון ספייסר מול העיתונאים. מה שהוא הגדיר פייק ניוז ותפס חזק. האג'נדה העיתונאית, האג'נדה התקשורתית, היום למעשה חוזרת אליהם כחרב פיפיות. בסקרים האחרונים שנעשו בארצות הברית, מתגלה שרוב הציבור האמריקאי לא מאמין לתקשורת יותר,
רואה בתקשורת גורם לא אובייקטיבי, והם אפילו זוכים לרייטינג לגבי האמון שלהם, אפילו עוד יותר נמוך מבית הנבחרים, מהקונגרס כאן, שבדרך כלל באופן מסורתי זוכה לדירוג מאוד מאוד נמוך. התקשורת היום הגיעה לדירוג יותר נמוך מבית הנבחרים, בגלל שכבר תפסו אותם בכל כך הרבה שקרים, בכל כך הרבה חצי אמיתות, שזה כבר נותן את אותותיו, ופשוט פוגע בהם חזרה. למעשה, אנחנו צריכים להבין למה, לרדת לשורש העניין, למה התקשורת והשמאל כל כך מתנגדים לטראמפ? מה קורה עם הממשל של טראמפ שהביא לכזה, יש פה אנשים שקוראים לזה תסמונת פוסט-טראומטית, אבל טראמפטית, פשוט איבוד השתנות מוחלט של התקשורת והשמאל מול טראמפ. למה זה קורה? למה זה לא קרה עם בוש? למה זה קורה איתו? הסיבה לכך היא בפרט בגלל שהאג'נדה של התקשורת ושל השמאל היא גלובליזציה, עולם אחיד, ללא גבולות, ללא סממנים שמזהים מדינה, כמו דגל, לאום, גזע, מין, דת, זו האוטופיה שלהם. אתם בטח מכירים את סורוס, וכל הכספים שהוא זורק על כל מיני ארגונים בכל העולם, שיגרמו לכמה שיותר תשטוש הזהות הלאומית. בגלל זה הם תומכים כל כך בהגירה לתוך ארצות הברית, מכל קצוות העולם, ובפרט הגירה של דרום אמריקאים, מוסלמים, אנשים שהם באים מרקע אחר, רקע תרבותי אחר, כדי לדלל את הזהות האמריקאית שעליה למעשה הוקמה ארצות הברית. הם דוחפים את זה בכל הכוח, גם אפילו זהות מינית, זה אחד הנושאים שנמצאים על האג'נדה שלהם, התשטוש המיני, אם בזמנו הם דחפו את זכויות הגייז, הטרנסג'נדרים, ובאמת הקהילות האלה זכו לחשיפה מאוד גדולה, להיכנס לסטטוס קוו, להיות חלק מהחברה, אז היום אחרי שהם השיגו את זה, הם דוחפים עכשיו לדבר החדש, הם עכשיו לא רוצים בכלל זהות מינית. אתם יכולים לראות על המסך לצידי, שגובר הביקוש של אנשים לא להיות מזוהים מינית בכלל, בכל מיני תפסים שממלאים היום ושואלים זכר נקבה, הם רוצים שתהיה הגדרה חדשה שתיקרא א-מיני. זאת אומרת, הם ישימו איק שאין להם זהות מינית, הם לא גבר ולא אישה, ואולי זה נשמע לכם מצחיק, אבל אין לכם מושג איזה אחוז זה תופס מהסדר יום של השיח הציבורי פה. תארו לעצמכם שאפילו אובמה בימים האחרונים שלו התערב בהחלטה של לסמן בתי שימוש עם סמלים, כמו שאנחנו רגילים לאישה וגבר, שיהיה א-מיני, שזה יהיה מין דמות כזאת א-מינית, שמי שאם גבר רוצה להיכנס לאישה או אישה לגבר יוכלו לעשות את זה. זאת אומרת, הם דוחפים פשוט למין הגמוניה כזאת של חוסר זהות. זה מתחיל במדינה, זה מתחיל בדת, וזה קלה היום באמת אפילו במיניות שלנו. מה שקורה זה ש... הדבר הכי מצחיק, שהם מסתכלים על מי שחושב אחרת מהם, או מי שמעיז לצאת נגדם כפשיסט. וטראמפ למעשה הוא גולת הכותרת עכשיו עבורם, כי טראמפ מאוד מאוד במהלך הקמפיין שלו, דיבר על שמירת הגבולות, פטריוטיות, הדגל, וזה פשוט בשבילהם זה כמו דגל אדום, הוא בדיוק מייצג יותר מכל מישהו אחר בעבר את את הסמלים שהם יוצאים נגדם. במיוחד שגם טראמפ הוא לא רפובליקאי טיפוסי, הוא מין אמצע כזה, הוא למעשה גדל בניו יורק, ולכן גם מתוך המפלגה שלו יש אנשים שמתנגדים לו, ולכן ההתנגדות נגדו היא כל כך מבלבלת, הוא לא יודע לאיפה להסתכל, מאיזה צד יתקפו אותו, אבל מצד שני יש לו גם הרבה אוהדים מושבעים, ואז זה הופך את החברה להיות מאוד קוטבית ומאוד יצרית,
וזה ממש ממש כמו מלחמה בין שני הצדדים בארצות הברית. הרבה אנשים אומרים שלא ראו דבר כזה אי פעם בארצות הברית. זה ממש מין תחושה שיש מדינות, כמו קליפורניה לדוגמה, שאי אפשר לדעת אם יחזיקו מעמד בתוך הארצות המאוחדות של ארצות הברית, ולא יפרשו באיזשהו שלב כדי לנהל אג'נדה משלהם, כמו לדוגמה אחרי הפרישה מהסכם פריז. המושל של מדינת קליפורניה נסע לפריז כדי לנהל איתו באופן עצמאי את את המשך ההסכם הזה, להמשיך לקיים אותו באופן עצמאי, קליפורניה מול אירופה. זה נושא שאפשר יהיה לדבר עליו פעם אחרת, אבל זה בהחלט מטריד ש הקוטביות הזאת שנוצרה היום בארצות הברית. עכשיו אני רוצה לעבור לגולת הכותרת שלא הספקתי כל כך להגיע אליה בפעם שעברה, וזה הרדיפה כל כך מדהימה ושקורית כאן היום בנושא השיתוף פעולה של אנשי טראמפ לבין הממשל הרוסי. במידה ובאמת לא יצוף משהו חדש, ומה שאנחנו יודעים היום, אנחנו בעצם כמעט שנתיים מאז התחיל הסיפור של שהתגלתה החדירה הרוסית למחשבים של המפלגה הדמוקרטית, וכ10 חודשים שהסיפור הזה נבדק ולא נמצאה שום הוכחה על שיתוף פעולה בין אנשי הקמפיין של טראמפ לבין רוסיה, עדיין התקשורת, המיינסטרים, עדיין מדווחים 24 שעות ביממה, כמעט בלי שום הזכור של נושא אחר, על הניסיון שלהם למצוא איזשהו משהו בין רוסיה לטראמפ. זה פשוט תופעה שאי אפשר לתאר אותה. לפי דעתי זו תופעה הכי גדולה, הפוליטית הכי גדולה של המאה האחרונה. רדיפה שכל מטרתה היא בעצם לגרום להדחתו או פרישתו של הנשיא, של טראמפ, הנשיא שהוא נבחר, דמוקרטית, וכל זה רוצה לגרום קבוצה קטנה של אנשי תקשורת בחבירה למפלגה הדמוקרטית, הליברלים. אם כבר יש איזשהו שיתוף פעולה לא חוקי, זה השיתוף הפעולה האמיתי בין התקשורת לבין הילרי קלינטון לבין הממשל של אובמה. ועכשיו נעבור לסיפור באמת, ואני אתן לכם את הפרטים האמיתיים, מה שאני, איך שאני עוקבת אחרי התקשורת בארץ, לא דיווחה עליהם ולא סיפרה, כמובן שהיא מציגה רק את הצד שנגד טראמפ, ומחזיקה אנשים במתח שטראמפ הולך להיות מודח אוטוטו. אז מה שקרה זה שבתוכנית שעברה דיברתי המון על הרקע, על הבחירות, והגעתי ללב של הסיפור, כשאנחנו למעשה מבינים את ההלם העצום, שהדמוקרטים נשארו אחרי שטראמפ נבחר. בשנת 2015 למעשה, ממשל אובמה קיבל ידיעות על ניסיונות של רוסיה להתערב במערכת הבחירות האמריקאית. לא שיש בזה משהו חדש, ולא שארצות הברית או שכל מדינה אחרת היום לא מנסה להתערב בבחירות של מדינה אחרת, או לרגל אחרי מדינות אחרות. מי כמונו בארץ יודעים על הניסיונות של אובמה להתערב בבחירות בישראל. אבל בגלל שוויקיליקס כבר התחילה להדליף את החומר שהגיע לידיהם ממחשבי המפלגה הדמוקרטית, לרבות העובדה שהילרי החזיקה בביתה מחשב אישי על שרת של שרת אישי עם כל סודות המדינה עליו, ונפתחה נגדה חקירה פלילית, ממשל אובמה למעשה, למרות שהיה לו את המידע שרוסיה מנסה להתערב בבחירות, לא עשה עם זה שום דבר. למה? כי הוא פשוט פחד שאם הוא יעשה מזה עניין וייצא כנגד רוסיה ויעשה איזושהי פעולה, התקשורת תתחיל לחסות את העניין ביתר סט, וזה יפגע בסיכויים של הילרי שמעורבת מאוד חזק בנושא הזה ונמצאת תחת חקירה פלילית עכשיו, יפגע בסיכויים שלה להיבחר. אל תשכחו שכל הנושא הזה הוא תוך קמפיין הבחירות של הילרי. אחרת איך אפשר להבין אם אובמה חושב, אם היום, כמו שהם מספרים לנו, שהשיתוף הפעולה, זאת אומרת שהניסיונות של רוסיה להטות את הבחירות בארצות הברית
הן כל כך מסוכנות וגרמו לכזה נזק להילרי, איך זה יכול להיות שממשל אובמה, שהיה לו את הפרטים ביד וידע על זה, לא עשה כלום? פשוט מאוד, הם פשוט רצו להדחיק את הנושא הזה, כדי להגן על סיכויה של הילרי להיבחר. זה אחד משיתופי הפעולה בין ממשל אובמה לקמפיין של הילרי, שדרך אגב, שיתוף פעולה שכזה הוא לא חוקי בארצות הברית. אסור לממשל מכהן לשתף פעולה עם קמפיין. זאת בנוסף לעובדה שהם היו בטוחים במיליון אחוז שהילרי עומדת לנצח. אף אחד פה לא, זה לא עבר לאף אחד בכלל בראש שטראמפ אולי ינצח, ולכן הם ניסו לטטות את זה מתחת לשטיח, ואמרו שיטפלו בזה כבר אחרי שהילרי תיבחר, אחרי הבחירות. אני מדגישה שוב שממשל אובמה ידע על הניסיונות של רוסיה ולא עשה דבר. לא רק שלא עשה דבר, אלא שבימים האחרונים, היום, נפתחה חקירה כנגד היועצת המשפטית של אובמה, לורטה לינץ', שאם אנחנו כבר מחפשים שיתוף פעולה, שימו לב מה קרה פה, שרק בימים האחרונים הדבר הזה התגלה, אני בטוחה שלא סיפרו על זה בארץ. נפתחה חקירה כנגד לורטה לינץ', שהייתה, אתם יכולים לראות אותה על המסך כרגע, שהייתה היועצת המשפטית של אובמה, שהחשד הוא שהיא למעשה קיימה מגעים עם מנהלי הקמפיין של הילרי, מנהלי הקמפיין של המפלגה הדמוקרטית, והם הגיעו להבנות, היועצת הממשלתית מול המפלגה הדמוקרטית בזמן בחירות, הם הגיעו להבנה שהיא למעשה תפסול כל ניסיון של חקירה פלילית נגד קלינטון על ידי ה-FBI. ה-FBI, כזכור, כבר התחיל בחקירה פלילית, אבל הם היו צריכים להגיש את המסקנות שלהם. החשד הוא שהיום היא שיתפה פעולה עם מנהלי המפלגה הדמוקרטית, שאחרי שה-FBI יגיש את המסקנות שלו, ובמידה ואלה יהיו מסקנות של להגיש כתב אישום, היא תפסול את זה, היא תוריד את זה מהפרק, ותשים וטו על חקירה פלילית נגד הילרי. צריך לזכור שבארצות הברית, היועצת המשפטית היא למעשה הבוסית של ראש ה-FBI, זה כמו בארץ שהיועץ המשפטי הוא הבוס של המפכ"ל, זה המקביל. עכשיו, ראש ה-FBI, קומי, שלאחר מכן טראמפ פיטר, ראש ה-FBI המודח, הודה בעדות שלו שאכן לורטה לינץ' ביקשה ממנו, כשהוא יצא לתקשורת לספר על החקירה שהילרי קלינטון נמצאת תחתה בזמן מהלך הבחירות, הוא הודה שלורטה לינץ', היועצת המשפטית, ביקשה ממנו שכשהוא יוצא בהודעה לתקשורת, הוא לא יספר לציבור למעשה שהילרי, עכשיו אתם יכולים לראות את קומי, ראש ה-FBI המודח, שהוא יצא לתקשורת לספר למעשה שהילרי נמצאת תחת חקירה תקשורתית, היועצת, חקירה פלילית, היועצת המשפטית ביקשה ממנו לא להשתמש במילה חקירה תקשורתית, אלא להגיד שהם בודקים איזשהו עניין לגבי קלינטון והמחשבים. עניין, לא חקירה. ואם יש שיתוף פעולה יותר חמור מזה, או יותר הטיית צדק, או שיבוש הליכי משפט, אין יותר שיבוש הליכי משפט מזה. ובמקרה של הממשל אובמה והמפלגה הדמוקרטית, פה אנחנו ממש, יש לנו הוכחות, שכן קומי בעדות שלו, תחת שבועה, הודה שזה מה שקרה. אבל אני חייבת להגיד לכם שאני בטוחה שגם בארץ לא סיפרו לכם את זה, וגם התקשורת כאן בארצות הברית מתחת לשטיח, לא מדווחת, לא מכסה. עוד כל זאת, ובזכות זה שהקונגרס והסנאט נמצאים היום תחת רוב רפובליקאי, נפתחה לה בימים האחרונים בחקירה. ראש ה-FBI מתפקידו ברגע שהיועצת המשפטית ביקשה ממנו לעשות דבר כזה, תפקידו היה מיד ללכת לממונים עליו ולדווח שהיא ביקשה ממנו דבר כזה, שכן זה עברה על החוק, אבל כמובן שהוא לא עשה את זה ולא דיווח לאף אחד, והוא רק, מה שנקרא, באיזושהי הסכמה ביניהם, היא פסלה את עצמה מתעסק טראמפ, סליחה, היא פסלה את עצמה מתעסק בעניין של הילרי, והוא למעשה לקח את החוק לידיים. ראש ה-FBI זה כמו שוטר, אין לו את הסמכות להחליט אם נפתחת נגד מישהו חקירה או לא, אבל בגלל שהיועצת המשפטית פסלה את עצמה מלהתעסק
בסיפור של לילירי, הוא לקח על עצמו לקבל את ההחלטה אם לפתוח את החקירה או לא, ובזה הוא למעשה גם עבר על כל הכללים המקובלים, וזה מה שסיבך אותו בהמשך, ולמעשה גרם לפיתורים שלו. אז אם אנחנו מסתכלים את זה שוב, הוא היה צריך לדווח מיידית לממונים על הבקשה הלא חוקית שהיועצת משפטית ביקשה ממנו, אבל הסיבה, וזה דבר נוסף שאף אחד לא סיפר עליו, הסיבה שהיא הייתה צריכה לפסול את עצמה מלעסוק בפרשה של הילרי, היא שהיא נתפסה, יושבת במטוס, יחד עם ביל קלינטון, בעלה של הילרי, כמה ימים לפני שהיא הייתה צריכה לקבל את ההחלטה אם לפתוח חקירה פלילית נגד הילרי או לא. שימו לב כמה עבירות, חלק עבירות על החוק וכמה עבירות אתיות יש פה בתקופה כל כך קצרה, שאף אחד לא חקר, אף אחד לא הדליף לעיתונות, אף אחד לא חשב שנעשה כאן איזה משהו נוראי, למרות שממש יש עובדות אחת, על, אחת, אחת אחרי השנייה. איפה מצאו מה לחקור ולעשות סיפור גדול משיתוף הפעולה של טראמפ עם רוסיה שאין שוב פעם שום הוכחה אחרי 10 חודשים. כאמור, היועצת המשפטית של אובמה נתפסה במטוס יחד עם ביל קלינטון, כמה ימים לפני שהיא הייתה צריכה לקבל החלטה אם לפתוח חקירה נגד הילרי או לא, באופן מאוד מפתיע היא החליטה שהיא לא פותחת חקירה נגדה, היא הורידה הנחיה לא לספר לתקשורת שיש חקירה, אלא שיש רק איזשהו עניין שבודקים, והיא כנראה, יש חשד ששיתפה פעולה עם המפלגה הדמוקרטית, לעצור ולפסול ולהטיל וטו, גם אם תצוץ איזושהי חקירה אחרת נגד הילרי. אז כאמור, קומי, לא רק שהיה צריך לדווח ולא דיווח, אלא שהוא יצא לעיתונות, ולמעשה מילא את אחרי הבקשה של היועצת המשפטית, ובאמת בהודעה לעיתונות הוא לא סיפר שיש חקירה, אלא שהוא אמר שבודקים איזשהו עניין. שימו לב לאיזה שיתוף פעולה בין ראש ה-FBI ליועצת המשפטית. ואחרי זמן מה, כיוון שהוא הודיע שהם סוגרים את החקירה, ואף אחד לא יודע עד היום מה בדיוק הסיבה, שכן, שוב פעם, כל הראיות נמצאות על השולחן. ברור שהיא השתמשה במחשב אישי, ברור שסודות מדינה עברו דרך המחשב האישי שלה בבית, אבל פשוט, מתחת ממשל אובמה, אף אחד לא עשתה כלום, אבל להם יש את החוצפה ואת הצביעות להפוך את הנושא החסר כל יסוד הזה על טראמפ ועל רוסיה כדבר הכי נורא מאז ניקסון. פשוט, זה הסיפור הכי גדול מבחינתם שאי פעם קרה בארצות הברית. עכשיו, יותר גרוע מזה, אחרי כמה ימים, אחרי כל מה שקרה פה, מה שסיפרתי לכם בין היועצת המשפטית לקומי, למפלגה הדמוקרטית, באורך פלא, הילרי קלינטון יוצאת לעיתונות ומדווחת שכשהיא תיבחר, זה לא היה במידה והיא תיבחר, זה כל כך היה ברור שהיא תיבחר, היא תשאיר את לורטה לינץ', היועצת המשפטית המושחתת הזו, היא תשאיר אותה בתפקידה. זאת אומרת, אם אתם מחפשים גם יחסי תמורה, אז זו כנראה התמורה שהובטחה ללורטה לינץ', שהיא למעשה תישאר בתפקידה גם אחרי שהילרי תיבחר. פשוט אי אפשר לתאר איך סיפור כזה לא קיבל שום סיקור תקשורתי. לתדמת כולם, הילרי בסופו של דבר לא נבחרה, וכל התוכניות השתפשו למפלגה הדמוקרטית, ללורטה לינץ', לקומי, ראש ה-FBI, וכל האנשים שבחשו בצלחת ועשו דילים בינם לבין עצמם, בהבנה שהכל יהיה בסדר, כי הם למעשה יורשים את השלטון. עכשיו קרו שני דברים. מצד אחד, צריך למצוא תירוץ להפסד. מצד שני, צריך להסיט את תשומת הלב משיתוף הפעולה בין ממשל אובמה לאנשי הקמפיין של הילרי, כאמור, פעולה בלתי חוקית. ואיזו הגנה היא הכי טובה, אם לא התקפה? וכך התקשורת שהדלפות ויקיליקס הוכיחו ששיתפה פעולה עם אנשי הקמפיין של הילרי, ולדוגמה, מסרה להם שאלות, דארו לעצמכם שבזמן בחירות וכשיש אימות בין הילרי לטראמפ, התגלה ש-CNN העבירו את חלק משאלות האימות לקמפיין של הילרי, זאת אומרת שהיא ידעה על חלק השאלות מראש.
הרי זה דבר שאי אפשר לתאר חוסר יושר כזה, כמובן שאף אחד לא דיווח על זה. אבל ברור היום שהתקשורת עשתה יד אחת עם אנשי הממשל של אובמה והילרי, ולכן הם יצאו בהמצאת המאה העלילה על שיתוף הפעולה ההפוך, ההגנה הכי טובה היא התקפה, הם הפכו את הסיפור לשיתוף פעולה בין אנשי טראמפ לממשל הרוסי. עד היום, 10 חודשים כאמור, אחרי שנפתחה החקירה, לא נמצא אפילו בדל, לא נמצא אפילו בדל של ראייה, וכל הסיפור הופך להיות כל כך מגוחך, שעכשיו למעשה הדמוקרטים מנסים להסיט כיוון, ולפנות למשהו אחר, לכיוון אחר, כדי למצוא דרך איך להדיח אותו, הם מנסים היום לנסות לחפש בנרות, מה שנקרא, איזושהי ראייה של שיבוש הליכי דין, בזמן שטראמפ נפגש עם קומי, שגם שם בנושא הזה לא התגלתה שום ראייה, אולי דרך איזשהו עניין של פיננסי, של במהלך העבר העסקי שלו, הם ימצאו איזושהי פעולה שהוא עשה פיננסית, לא חוקית, כדי לנסות להפיל אותו. סיפור, הסיפור של ראש ה-FBI המודח, קומי, ואיך הוא משתף פעולה בכל הסיפור, בכל הפרשה הזאת, הוא פשוט מדהים. קומי הוא חבר טוב של מולר, שהוא למעשה זה שנבחר להיות החוקר המיוחד את טראמפ, הוא למעשה זה שיש לו את התפקיד לנסות למצוא משהו כדי להפיל את טראמפ. ואיך הוא הגיע לתפקיד הזה? למרות שקומי ידע ואמר לטראמפ מספר פעמים שהוא לא נמצא תחת חקירה, הוא סירב למסור הודעה כך לתקשורת. תזכרו שנגד הילרי הוא כן יצא לתקשורת וסיפר שאין חקירה, אבל נגד טראמפ הוא סירב לעשות את אותו דבר בדיוק. עכשיו, כל היום התקשורת פה מדברת רק על רוסיה, טראמפ לא יכול לנהל את הממשל ואת האג'נדה ולהביא נושאים שחשובים לו לדיון, כי כל היום עסוקים רק ברוסיה, הוא הגיע לפגישה עם קומי ופשוט אמר לו, תקשיב, פשוט תוציא הודעה לעיתונות שלא מתנהלת חקירה וננקה את השטח, בדיוק כמו שעשה עם קלינטון. זה, על זה הם נתפסים כדי לספר שהוא ניסה לשבש הליכי חקירה. קומי סירב למסור על כך הודעה לתקשורת. צריך להבין שפעולה כזאת על, על מועמד אחד כן להודיע ועל מועמד אחד לא להודיע, זה למעשה הופך את קומי לדמות פוליטית. ראש ה-FBI אמור להיות דמות א-פוליטית ושאין לה שום אג'נדה פוליטית. ולמעשה בזה הוא הפר את האמון מול טראמפ. עכשיו, טראמפ, בניסיון להוריד את הנושא כאמור, סך הכל ביקש ממנו לעשות משהו שלא היה בזה שום, לא היווה שום תקדים, וכשהוא הבין שקומי מסרב לעשות את זה, ולמעשה בזה לשמר את העננה נגדו, זה הפך להיות בשבילו דגל אדום, והוא הבין שקומי מתנהל למעשה פוליטית, ואולי הוא קשור בעצמו לממשלת הצללים שקיימת בוושינגטון, שמנסה, ושוב, בשיתוף עם רפובליקאים בחלקם, להפיל אותו. ואז הוא קיבל למעשה את המלצת היועץ המשפטי שלו הנוכחי, שאמר לו שמה שקומי עשה בנושא של הילרי היה בניגוד לכל כללי המשחק, וטראמפ למעשה קיבל את ההמלצה של היועץ המשפטי שצריך לפטר את קומי. קומי החליט לנקום. זה היה דבר פשוט שרעידה פוליטית, לא היה דבר כזה, אגב חוץ מקלינטון למרבה הצחוק, שנשיא מפטר את ראש ה-FBI, במיוחד שהוא הרגיש כנראה שהוא שיבש לו את התוכנית, להדיח אותו, להדיח את טראמפ. כדי לנסות ולהמשיך את ההתעסקות התקשורתית ואת את העננה נגד טראמפ, שימו לב מה קומי עשה, זה דבר פשוט מדהים, שפשוט שום סדרת טלוויזיה לא הייתה יכולה לחשוב על תסריט כזה. קומי לקח, אולי אפילו כתב בעצמו באותו זמן, אף אחד לא יודע איפה הפתקים האלה, אבל כתב כביכול כמה פתקים אחרי הפגישה שלו עם טראמפ, והדליף אותם, והדליף את הפתקים האלה לחבר שלו, שהתקשר אליו באמצע הלילה, העביר לו את המידע כביכול שהוא כתב בפתקים האלה, ואמר לו, תתקשר לניו יורק טיימס ותספר להם את זה,
במסווה של מקור אנונימי. במקום להיות גבר ולצאת לתקשורת ולהגיד מה שהוא חושב, כראש FBI, מה, אין בזה שום פסול, שימו לב לדרך הנכלולית שהוא הלך באמצע הלילה, קשר לזה חבר, העביר לו מידע של דעת רבים נחשב סודי, כי זה בשיחות שהתנהלו בינו לבין נשיא, בזמן שהוא היה ראש ה-FBI, להדליף שיחות פרטיות כאלה לתקשורת דרך חבר שלו במזווה אנונימי. פשוט, זאת אומרת, כמו שאנחנו דיברנו מקודם, מה זה חרב פיפיות, הפעולה הזאת למעשה, למרות שהוא חשב שהוא גיבור גדול, כי דרך זה למעשה, כשהתקשורת גילתה שיש פתקים כאלה, על שיחות שהתנהלו שם, לחצו לחוקר מיוחד, אבל מצד שני, כולם היום מבינים שקומי הוא המדליף הראשי בזמן הכהונה שלו, וזה דבר שמאוד מאוד מאוד פוגע במוניטין שלו. אני אנצל את ההזדמנות שבדיוק לוקחת אוויר, כי אנחנו כבר אוחזים ממש לקראת סוף התוכנית. אנחנו כבר ממש, והבטחתי לצופים לרכז את השאלות, אז ככה אני אנסה לפחות איזה מקבץ קצר לענות על, לפחות לעלות. אז קודם כל באמת ציינו את הפגישה של קלינטון והיועצת המשפטית, זה עוד לפני שאמרת את זה, דיברו על זה שהרב ניר בן ארצי אמר שטראמפ יש לו היחיד שיש לו את האפשרות לתת, שאם טראמפ יגיד לערבים לעשות שלום, גם ללא החזרת שטחים, זה הסיכוי היחיד שזה באמת יקרה. גבי רביב אומר, נעלמת מהאופק, יש פה מספר אנשים ששמחו מאוד לראות אותך, כמו שני אילוז ולבנה ומירי והיה פה כמה, אני ראיתי. דיברו באמת הרבה על שאסור לו בכלל להופיע בתקשורת, בגלל שאת כל דבר הם מעוותים לרעתו. ממש בגלל זה הוא משתמש בטוויטר, בגלל זה משגע אותם שהוא משתמש בטוויטר, אבל למעשה דרך זה הוא עוקף אותם ומספר את האמת שלו. עכשיו ציפורה אומרת שלדעתה טראמפ ניסה לעשות שיתוף פעולה עם הרוסים בצורה הרבה יותר אדוקה, אבל בעצם אחד הדברים שהם מנסים לייצר... אין שום פסול בזה שטראמפ חשב שמבחינה אסטרטגית יהיה נכון לארצות הברית להתקרב לרוסיה, הרי זה בדיוק הדבר שהילרי בתור שרת חוץ ניסתה לעשות, אבל זה בשבילה פשוט היה ענף להתאפס עליו כדי לנסות ולהפליל אותו, כי רוסיה נחשבת בארצות הברית, אתה יודע, לא בדיוק מדינה דמוקרטית ומסמלת כאילו ערכים הפוכים מארצות הברית, אז הם ידעו שזה יציס את האוכלוסייה. ציפורה גם מזכירה לנו שדרך ההתנהלות הרופסת של אובמה בעצם הוקם כל העניין הזה של דאש והמדינה האסלאמית, האיסיס, הוקם דרך הרפיסות. נכון, זה מה שאני הזכרתי בהתחלה, שטראמפ למעשה היום מנסה לבנות קואליציה שפויה יותר עם המדינות הסוניות, בניגוד לאובמה שחשב שהברית הנכונה תהיה להיות עם איראן והאחים המוסלמים, שאנחנו בדיוק יודעים מי הם וכמה הברית הזאת הייתה הזויה בינינו בישראל. לכן אני אומרת שהיום תחת טראמפ, ישראל וישראלים, לפי דעתי צריכים להבין שנפתחות לנו דלתות חדשות והזדמנויות חדשות, ובאמת תחת מישהו שיודע לראות את האמת ולראות את הדברים השליליים, שהפלסטינאים, הטרוריסטים, את ההסתה, הוא יודע לראות את הדברים האלה, והוא לא יוותר לפני שהם יתנתקו מזה. אני רואה פה של לני אורן, שהוא ציין בתחילת הזה, אומר שאותה שיטה בדיוק שקורה עכשיו עם הממשל האמריקאי, בעצם קורה גם בישראל, אותו דבר, התקשורת מסרבת לקבל את בחירתו של בנימין נתניהו על ידי רוב הישראלי. בהחלט. בתוצאה מכך, באמת... אני דיברתי על זה בתוכנית הקודמת, שזה מאוד מקביל למה שהתקשורת עשתה לביבי בארץ.
וגם שני אילוז, אגב, הגישה פה היום את תוכנית הבוקר, היא מייצגת את אולמרט בין היתר, היא כותבת גלית ברוכה הבאה. אגב, גם אצלנו המיעוט מנסה בכל דרך להוריד את שלטון הרוב שנבחר בדרך דמוקרטית. אז גם אתה תוכל אם תרצה לשים כמה שקופיות ואני אוכל להראות כן, אנחנו נעשה את זה בקצרה כי כבר בשטח. אנחנו סיימנו למעשה את ה-50 דקות שהוקצבו לתוכנית. אוקיי, נשאיר את זה לפעם הבאה. האמת, אפשר להשאיר את זה לפעם הבאה כי חשוב להגיד שכל מה שדיברת עד עכשיו זה בעצם היה מה שתיאמנו להקדמה לתוכנית. נכון, אנחנו דיברנו על, חילקנו את השקופיות, אני קיבלתי רשימה של... נכון, אז אנחנו מדברים פה בעצם על חלק אחד, שבוע הבא אני מבטיח לכם. אבל לפחות אני לפחות מקווה שהציבור בארץ שמע את כל הנושא של השיתוף הפעולה בין ממשל אובמה להילרי ו-FBI, מה שאני בטוחה שבארץ אף אחד לא דיווח. אולי אני טועה, אבל ככה זה נראה לי ממה שאני רואה. אני יכול להגיד לך שאני... וזה עוד לא למעשה החקירה שיש נגדה הוכחות ויש לה בסיס, והסיפור של טראמפ זה סתם רדיפה פוליטית. אז בואו נחכה ונראה. אני יכול להגיד לך שאני מתיימר להיות איזה כן אחד שמאזין, מקשיב ומעורה, גם אני למדתי המון והופתעתי מאוד מאוד מה... תשמעי, זה נשמע... אני מאוד שמחה, זה משמח אותי שאתה אומר את זה. זה נשמע מופרך מה שמתנהל פה, זה כאילו משהו שלא יכול להתקבל לשום בן אדם הגיוני. אנחנו מדברים פה על הדמוקרטיה הגדולה בעולם. פוביה בטראמפ. אנחנו מדברים פה על אנשי חוק, אנחנו מדברים פה על אנשי פרקליטות, אנחנו מדברים פה על, על, על חברי קונגרס אפילו מהצד של טראמפ, וכולם בעצם לא מצליחים ביניהם משהו, והם ישנו. קוראים לזה ממשלת הצללים, והם לא יכולים לקבל את טראמפ, בגלל שטראמפ לא מחויב לאף אחד, אין לו שהוא מחויב להם ולאג'נדה שלהם, ולמעשה הם איבדו שליטה על הממשל. גם הרפובליקאים, דרך אגב, אפילו עם קלינטון בשלטון, הם עדיין יש להם כוח שם, בגלל שהם מחזיקים אנשים בכסף. כן, היום, מדברים על זה שה-30 אלף פקידי הממשל בוושינגטון, בעצם... הם אלה שמדליפים את כל הפרטים נגד טראמפ כדי להפיל אותו. גם בארץ, כל הזמן מדברים על זה שהליכוד לא יודע למשול, בדיוק על זה מתכוונים, שלצד זה באמת, כביכול... שהם בשלטון כבר קרוב ל-40 שנה, אבל הפרקליטות, המשטרה, בית המשפט, התקשורת בעיקר, בעצם מנהלים בפועל את המדינה, ובעיקר מה שנקרא נערי האוצר בכל העניינים של התקציבים. אני מכיר את זה באופן אישי על בשרי מתחום משרד התרבות, שיושבים שם אילו אנשים תרבותיים על מגדל השן, ואם רק מנסים להזיז להם שם את... או באקדמיה, הם מנסים רק לתת מי ישמע, קוד אתי, כולם... אבל תראה לך שכאן השיגעון הוא כל כך גדול, שהפקידים האלה... למעשה מדליפים חומר שהוא מהווה סכנה לארצות הברית, זאת אומרת, סודות סודות מדינה, ואתה יודע, דברים שיכולים לפגוע בביטחון החיילים של ארצות הברית, הם פשוט לא בוחלים בשום דבר כדי לנסות ולהפיל אותו, ותראה לך שמישיבה של ביבי והרמטכ"ל וכמה, אתה יודע, אלופים, לבלוף חומר שיכול לפגוע בחיילי צה"ל, אתה יכול לדמיין לעצמך דבר כזה? פשוט, מה שזה לא הגיע בארצות הברית... לא נעים להגיד, אבל השר הקודם, אחד לפני האחרון, בוגי אלון, התנהג פה ושם לא ממש הרבה שונה מזה, כך שזה לא ממש מופרך. טוב, גלית, אנחנו כבר מזמן חרגנו מזמן התוכנית, ואני יכול לבקש ממך להיפגש שוב בשבוע הבא, פחות או יותר באותה שעה. לעשות את זה, איזה סוג של תוכנית יותר קבועה ומסודרת, זה כבר פעם שנייה שאת איתנו, ולפי הענות הצופים והתגובות, שלישית, נכון, פעם ראשונה היית אורחת, זה כבר תוכנית שנייה שאת מנהלת לבד, וככל שאת מנהלת עם פחות הפרעה, ככה השידור יותר טוב, אז... אני פחדתי שיהיה לי מספיק חומר. טוב, אז בוא נגיד שלום לצופינו. אוקיי, אז תודה רבה, שיהיה שבוע טוב, ונשיקות לכל המאזינים שלי. ביי. ביי.